שלום לכולם, הפעם אני רוצה לדבר על הנושא של השקר של הכל לטובה, ואני אסביר על מה אני מדבר. אחד מהשקרים הכי נפוצים בעולם זה השקר שבו אנשים אומרים לעצם שהכל לטובה. ובחשיבה שהכל לטובה יש הרבה מאוד חסרונות, והפעם נדבר על אחד מהחסרונות של הכל לטובה. והחיסרון המרכזי של הכל לטובה הוא שהוא לא מספיק משיג את התכלית שלו. מה זאת אומרת? למה האדם אומר שהכל לטובה? כשבן אדם קורא לו איזה דבר, אומרים לו תגיד שזה לטובה, תאמין שזה לטובה, תחשוב שזה לטובה. למה אומרים לו תגיד שזה לטובה? מה התכלית, מה המטרה שלשמה בן אדם אומר לעצמו זה לטובה, זה לטובה, הכל לטובה, הכל לטובה? למה בן אדם משקר את עצמו שזה לטובה? למה בן אדם מדמיין שזה לטובה? למה? כי מה הוא רוצה? הוא רוצה להרגיש טוב. ומה הוא אותו דבר שהכל לטובה גורם לאדם? זה להרגיש רע. האמירה הכל לטובה, מטרתה שהייתה אמורה להיות זה לגרום לאדם להרגיש טוב, אבל בפועל האמירה הכל לטובה גורמת לאדם להרגיש רע. ולא רק שהיא לא גורמת לאדם להרגיש טוב, זאת אומרת לא רק שהיא לא באמת יכולה להביא את האדם למצב של להרגיש טוב, אלא שהיא גם גורמת לאדם להרגיש רע. ואני אסביר את העניין הזה, כי זה יותר פשוט מה שנדמה. בחיים יש מציאויות שונות, יש מציאויות של טוב ויש מציאויות של רע. כאשר קורה לאדם מציאות של רע, הוא לא רוצה את זה. בן אדם לא רוצה להרגיש רע, הוא רוצה להרגיש טוב. ככה האדם רוצה להרגיש טוב. ואז קורה לאדם דבר רע, ואז האדם אומר לעצמו, הדבר הזה הוא לטובה. מה הפירוש לטובה? פירושו כדי לעשות טוב. דהיינו, האדם, עכשיו יש פה שתי הבנות. הבנה אחת היא, השאלה הנשאלת היא, האם הדבר הזה עצמו, האם הוא עצמו טוב או רע? ונחדד, השאלה שבאדם צריך לשאול את עצמו זה לא האם הדבר הזה הוא לטובה או לרעה. זאת אומרת, יש דבר שהוא נעשה שגורר אחריו טוב, ויש דבר שהוא נעשה שגורר אחריו רע. השאלה היא, זה הדבר הזה עצמו, האם הוא עצמו טוב או רע? לדוגמה, בן אדם נגיד איבד כסף, ואז אחרי שהוא איבד כסף הוא פתאום הקים עסק חדש והרוויח הרבה כסף. אז הוא אומר, עכשיו אני יודע מה היה טוב בכך שאיבדתי את הכסף. למה? זה היה לטובה, כי בזכות זה הרווחתי עוד כסף. אבל האדם הזה הוא שקרן וטיפש. למה? כי לא יצויר שהיית מפסיד כסף ועכשיו היו משאירים לך את המצב הזה לנצח. האם המצב הזה היה טוב או רע? המצב הזה לא היה מספיק טוב. למה? כי אתה אומר הוא צריך להיות לטובה. זאת אומרת שהטוב של הדבר לא נמצא בתוך הדבר עצמו, הוא נמצא במקום אחר. ואז שאתה אומר שהדבר הזה הוא לטובה, אתה בעצם אומר שהדבר הזה הוא עצמו, הוא לא מספיק טוב. על דבר טוב לא אומרים שהוא לטובה. על מה אומרים שהוא לטובה? על דבר רע. או על דבר שהוא לא מושלם בטוב שלו. כאשר אומרים על דבר שהוא לטובה, בעצם בכך עושים את הדבר הכי רע בעולם. אומרים שהדבר הזה הוא רע. כי רק על דבר רע אומרים שהוא לטובה. אף אחד לא... לא, לא, אף אחד לא אומר, טוב, זה לטובה שאני בריא, זה לטובה שאני מצליח. אף אחד לא אומר לטובה על דבר טוב. על מה אומרים לטובה? על דבר רע. זאת אומרת שכאשר קורה לאדם משהו רע, ומישהו בא ואומר לו, תקשיב, אתה יודע, הדבר הזה הוא לטובה, הדבר הזה הוא לטובה. מה הוא בעצם אומר לו? הוא אומר לו, הדבר הזה יוביל אותך לדבר טוב, אבל הדבר הזה עצמו הוא רע. ובכך שאומרים לאדם שזה לטובה, בכך בעצם מאמללים אותו, כי בעצם גורמים לו לחשוב בתוכו שהדבר הזה הוא עצמו רע. ואני אתן דוגמה, נגיד אדם חולה שוכב בבית חולים, אז באים אליו ואומרים לו, אתה יודע, תשמח מכך שאתה חי, תשמח מכך שלפחות אתה נושם. בדבר הזה בעצם מאמללים את הבן אדם. למה מאמללים אותו? כי בן אדם בריא, לא אומרים לו תשמח שאתה בריא. זאת אומרת, אם הכל היה טוב, לא אומרים לך תשמח שהכל טוב, לא צריך להגיד לך את זה. ברגע שבן אדם חולה, גוסס, ואומרים לו, טוב, תשמח שלפחות אתה חי, מה בעצם אומרים לו במסר סמוי? אומרים לו, תקשיב, אתה צריך לשמוח מכך שאתה חי, אבל מכך שאתה חולה אתה לא צריך לשמוח. אף אחד, בן אדם שבאים לבקר אותה בבית חולים, מה אומרים לו? אומרים לו, תשמח מזה שאתה חולה? תשמח מזה שכואב לך? תשמח מזה שרע לך? אומרים לו, תשמח מזה שחצי הכוס המלאה, או תשמח מזה שזה לטובה, או שזה יחפר לך על משהו, או איזה שקר אחר, כזה או אחר. העניין הוא שברגע שמתחילים למצוא סיבות, מנסים למצוא סיבות למה הדבר הזה הוא טוב, ולא מבינים שזה עצמו טוב, זה עצמו שאתה מרגיש רע, זה עצמו טוב. בדבר הזה עצמו
שוללים את הטוב של הדבר ובעצם מגדירים את הדבר כרע. כי ברגע שאתה מתחיל לנסות למצוא סיבות, נגיד שמישהו קורא לו דבר רע, והוא מתחיל למצוא סיבות למה הדבר הזה הוא טוב, הוא בעצם שלל את הטוב של הדבר. כי הדבר הזה הוא טוב גם בלי הסיבות האלה. ואם הסיבות האלה לא נכונות, אז מה, אז הדבר הזה הוא פחות טוב? האם יש בדבר הזה חוסר שלמות? ועכשיו אני אתן עוד פה נקודה למחשבה. העניין של הכל לטובה יש לו עוד חיסרון. יש לו הרבה מאוד חסרונות. לדוגמה, עוד נגיד חיסרון לדוגמה. בן אדם אומר הכל לטובה. איזה טובה? מי אמר לך שזה לטובה? ומי החליט? קודם כל, מי אמר לך שזה לטובה? אולי בכלל זה לרעה. ואותו טובה שאתה חושב שתהיה, האם אתה יודע מה זה אותו טובה? ומי אמר לך שאותו טובה שאתה חושב שזה לטובה, שהיא בכלל טובה? מי החליט לך שזה טובה? והאם אתה מבין למה זה לטובה, ואיך זה לטובה, ומה טוב בזה? אתה לא מבין, אתה סתם כמו כסיל אומר זה לטובה. וברגע שאתה אומר שזה לטובה, אתה בעצם גורם לעצמך לחשוב שזה עצמו רע. כי אם זה טוב, למה אתה צריך להגיד שזה לטובה? מה לטובה? למה אתה על דבר טוב, אתה אומר שזה לטובה? על דבר טוב לא אומרים שהוא לטובה, אומרים שהוא טוב. ובכל מקרה יש פה עוד חיסרון בעניין של הכל לטובה, והוא שאין שום דבר טוב בכך שהכל לטובה. ואני אסביר, נניח שקורה דבר רע, ואנחנו אומרים, אתה יודע מה טוב בדבר הרע הזה? שהוא מוביל לדבר טוב. ונניח שלומר שדבר רע מוביל לדבר טוב, זה מספיק טוב. אבל השאלה נשאלתי זה, אוקיי, נניח שהכל לטובה, אבל למה הכל לטובה? מה זאת אומרת למה הכל לטובה? למה בכלל צריך מלכתחילה לעשות רע שיהיה לטובה? למה אי אפשר שישר יהיה טובה? זאת אומרת, המשפט הכל לטובה הוא הנחמה של הטיפשים שלא מבינים שמה שיש עכשיו זה טוב. כי ברגע, למה טיפשים? כי מה שבן אדם אומר הכל לטובה, אוקיי, אז נניח שזה לטובה. אבל למה זה עצמו, למה זה עצמו רע? למה, אם המטרה היא שיהיה לי טוב, אז למה לפני כן צריך לעשות רע? מה זאת אומרת? וכי המציאות שלנו מוגבלת, שהאדם לא יכול להרגיש טוב בלי שהוא ירגיש רע. יש אנשים טיפשים שחושבים, למה יש רע? כדי שתוכל ליהנות. זאת אומרת, זה חשיבה חולנית. למה זה חשיבה חולנית? כי מצד האמת, בתוך, ולמה לא טוב להם? גם אלה שחושבים שהרע קיים כדי להרגיש טוב, גם הם לא טוב להם. למה? כי הם לא אומרים הרע טוב בפני עצמו, הם לא אומרים הדבר הרע הוא טוב בפני עצמו, הם אומרים הרע הוא טוב כי הוא מוביל לדבר טוב אחר. זאת אומרת שמה הם באמת רוצים, את הרע או את הדבר הטוב שלו הוא מוביל? את הדבר הטוב שלו הוא מוביל. זאת אומרת, כשבנם אומר, אני מוכן לקבל את זה שיש רע בעולם, למה? כי בגלל הרע אני יודע מה זה טוב. זאת אומרת שמה הוא באמת רוצה? את הרע או את הטוב? לא, הוא רוצה את הטוב. זאת אומרת שלא יצייר שתיאורטית הוא היה יכול להרגיש טוב בלי להרגיש רע לפני כן, אז הוא לא היה רוצה להרגיש רע. ברור, אם אני יכול להרגיש טוב בלי להרגיש רע, עוד יותר טוב. וזה נכון שמצד הנפרדות של המציאות, כדי שתרצה איזה משהו, אתה חייב לא לרצות את ההפך שלו, אתה חייב להרגיש רע, לא לרצות משהו כדי להרגיש טוב, אבל מצד האחדות של המציאות, אתה יכול להרגיש טוב בלי להרגיש רע. כי בשלמות, בהכלה, כאשר האדם מגיע להבנה שמאפשרת לו להכיל את הכל, את כל המציאות, שמה יש רק טוב, רק הכלה. אין שמה גם רע וגם טוב, יש שמה רק טוב. טוב שלא נובע מקונטרסט, מנפרדות מרע. טוב שהוא טוב בפני עצמו, בלי שום רע. וכאשר האדם אומר הכל לטובה, החיסרון, אחד מהחיסרונות, יש בזה הרבה חיסרונות, אבל עוד אחד מהחיסרונות הוא, שאין שום תשובה לשאלה, למה מלכתחילה צריך שיהיה הכל לטובה. זאת אומרת, כשבן אדם אומר, בן אדם צריך לזכור שכשהוא אומר הכל לטובה, הוא בעצם אומר שמה שהוא באמת רוצה זה את הטובה, לא את הרעה. זאת אומרת, לא יצויר שהדבר הזה היה לרעה. האם גם אז היית רוצה אותו? לא, מה פתאום, זה לרעה. כי אם באמת היית רוצה אותו, אז למה אתה אומר שזה לטובה? מה זה אכפת? אם לא אכפת לך אם זה לטובה או לרעה, אז למה אתה אומר שזה לטובה? לא, כי אם זה לרעה, אני לא רוצה אותו. אם זה טובה, אני כן רוצה אותו. זאת אומרת, שאותו עצמו אתה לא רוצה. אתה רק רוצה אותו בגלל שהוא לטובה. אתה רוצה את הטובה, אתה לא רוצה אותו. ובשורה התחתונה, בן אדם צריך להפסיק להיות שקרן. שאתה אומר הכל לטובה, מי אמר לך שהכל לטובה? איך הגעת למסקנה שהכל טובה? מה זה אותו טובה שאמרת שהכל לטובה? מה זה אותו טובה? איפה הטובה הזאת? ואם זה כל כך טוב, למה לפני כן צריך לעשות רע? למה יש רע? למה? למה הרע קיים? למה הוא קיים? ויש פה רק שתי אפשרויות. או שהוא עצמו טוב, או שהוא עצמו רע, ולא יעזור שום תירוץ של הכל לטובה. ועל ידי שאתה מתבונן ושואל את עצמו רגע אחד, נניח שהכל לטובה, או לרעה, או לא משנה כל שקר אחר. אבל למה חייב שיהיה רע לפני כן? למה? למה אי אפשר ישר שיהיה טובה? למה? ברגע שבן אדם מתבונן בדבר הזה, אז הוא מבין את הסיבה האמיתית שיש רע. זה לא לטובה. זה עצמו יש בזה משהו טוב. ואז האדם מגיע לנקודה של ההשתוות, לסיבה הראשונה, שהוא מבין למה בכלל מראש יצא טוב ורע. וכמו שיש
טוב ורע, יכול להיות גם רק טוב. למה בכלל יש טוב ורע? כשהוא מסתכל בנקודה של הסיבה הראשונה, אז הוא מבין מה טוב בכל דבר ודבר, ואז הוא חי חיים טובים באמת, שהם לרעה שהיא טובה בדיוק כמו לטובה. ושיהיה לכולם המשך יום טוב מוחלט, שאין בו הבדל בין טוב לרע. תודה.